אני רוצה להגיד אבל גם משהו אחר. הם צריכים לגלגל את העלות למי שהם צריכים, לא על הציבור הרחב. ברור, מה. זה הכל. אני רוצה לחזק מה שאתה אומר, דוד. העניין הוא שגם משרד האוצר וגם משרד הבריאות מתייחסים לנושא כאילו זה עסק. לא, זה לא עסק, זה מתן שירות לציבור. תעשו סוויץ'. חובה. בדיוק. מתן שירות לציבור, וככל שהציבור יותר נזקק לתרופות, שבדרך כלל זה אנשים עם מחלות כרוניות שגם יש להם הרבה פעמים בעיית נגישות ותנועה. בדיוק, ואנשים מבוגרים. עופר, מדובר באנשים, בדיוק, אנשים שקשה להם עם סמארטפון. בדיוק, בדיוק. זה לא... וקשה להם בתנועה. התפקיד של המדינה, החובה של המדינה, של כולנו, כמחוקקים וכמשרדי ממשלה, אנחנו מחויבים כמדינה לתת לאנשים האלה שירות ולא להסתכל עליהם דרך החור של הגרוש. אבל